שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אני הולך לשחק במשחק מפחיד של בוב ספוג ברובלוקס. המשחק הזה נקרא קריפ בוב אסקייפ הובי. בואו נתחיל. אוקיי חברים, זה המשחק. אימאלה, תקשיבו, זה אחד המלחיצים, זה אמור להיות בוב ספוג וזה פלנקטון. מה קורה במשחק הזוי הזה? וואו, אוקיי, אני מתחיל את החיים שלי במסעדת הסרטן הפריך. וואו, אוקיי. Hey, I need you to get the secret formula. אוקיי, הוא רוצה שאני אעזור לו להשיג את הנוסחה הסודית. מותר לי... מה? לא התחלתי את המשחק, כבר עמדתי? אוקיי. אוקיי, אסור לי לגעת ברצפה. הרצפה כל כך מלוכלכת, לא שטפו אותה שנים. אנחנו פשוט צריכים לקפוץ בעבר לכל הדברים האלה. אוקיי, אוקיי, אנחנו הולכים בכיוון החצים, יש פה חצים. צריך ללכת אליהם. וואו, אוקיי, זה שיגר אותנו. מלא. וואו, תראו את הדבר המטורף הזה. בוב ספוג נראה אחד המלחיצים. וואו. אוקיי, זה מלחיץ ביותר, מלחיץ ביותר. לא חשבתי שהסרטן הפריך יכול להיות כל כך מלחיץ. אני אמור לעבור מהצד? לא, אוקיי, אני אמור לעבור על הצ'יפס. לא, אוקיי, מתתי, אסור לי לגעת בצ'יפס. אז איך אני עובר את זה? איך אני עובר את זה בלי לגעת בצ'יפס? יש פה צ'יפס מוכן, הבנתי. אתם צריכים למצוא את הצ'יפס השחור או הצ'יפס הקריספי. Use this bubble to get to the other side. אוקיי, יש פה בועות. צריך להשתמש בבועות כדי להגיע לשלב האחר. איך אני משתמש בבועות? מה? רגע אחד. וואו, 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 מה קורה פה? וואו, זה היה קשה. זה היה קשה. הייתם צריכים לעשות את זה באוויר תוך כדי שזה עולה למעלה. תקשיבו, המקום הזה מלחיץ. מה זה, הגווניות ומסתובבות? טוב, בסדר, אני אמשיך לנסות למצוא את הפורמולה של קציצת הסרטן. עם מלא, יש פה נשקים נופלים מהתקרה, סכינים ובלגנים וכאלה. עם מלא, אין לי מושג איך שרדתי את זה. הכי מצחיק אותי זה הגרביים של בוב ספוג. לא יודע למה הם מצחיקות אותי. I know what you do, quick jump on this space to get the door over there. אוקיי, אנחנו צריכים לקפוץ על על הקציצות שלה. וואו, אוקיי. אוקיי, זה מביא לנו בוסט מטורף של קפיצות. וואו, אוקיי, אנחנו צריכים להגיע לדלת שם. יש שם זבובים, שם קציצות סרטן. למה הם על הרצפה? בוב ספוג, אתה לא מנקה את המסעדה שלך. תראה איזה ג'יפה, הכל פה מלוכלך, זבובים, גועל נפש, לא הייתי קונה פה בחיים. על המקום הזה נראה מסעדה אחת, יותר מדי, find the key to the safe. אנחנו צריכים מפתח. מצאתי את המפתח. למה יש לזה קול של קאונטר סטרייק? אני לא יודע. אבל וואו, זה ריק. זה ריק! לא, זה לא ריק, אוקיי, זה לא ריק. מצאתי את הפורמולה, וואו, הכל פה בכסף. איזה מטורף זה נראה. Where is that formula? איפה הפורמולה? לא יודע איפה היא. הכל פה שקלים ושטרות של כסף. וואו, אוקיי, זה מגניב. זה מגניב, הם רוצים שאני אלך בכיוון החץ. אני יכול, אני אמשיך ללכת בכיוון החץ, למה לא? למה לא? יש שם כפתורים נראה לי. שאלה שלי אם זה כפתורים, טוב, אני אמשיך ללכת לפה, אין לי מושג לאיפה אני הולך. וואו, אוקיי, יצאתי מהמסעדה. אני לא יודע למה יצאתי מהמסעדה, הייתי לפני שנייה בתוך ה... מה? וואו! הצילו, הוא רודף אחריי, בוב ספוג המלחיץ הזה, רודף אחריי. אומייגאד, לא ציפיתי לזה. לא ציפיתי לזה שהוא יבוא אליי. מלא, אוקיי. אוקיי, כנראה הצלחתי לגנוב ממנו את הנוסחה, ועכשיו הוא בא להרוג אותי. מה אני עושה? אני הולך לבית שלו? אני הולך לבית של פטריק? לאיפה אני הולך? לאיפה אני צריך ללכת? הצלחתי, אוקיי, הצלחתי, זה המלחיץ. לא ידעתי לאן אמור ללכת. אני עדיין לא יודע לאן אני אמור ללכת. לבית של בוב ספוג או לבית של פטריק? אני יכול ללכת לבית של...
אוקיי, אוקיי, אני הולך לבית של בוב ספוג. There is a bottom, open the door, go find, אוקיי, כפתור שעוזר לנו לפתוח את הדלת. איפה הכפתור שעוזר לנו לפתוח את הדלת? אמור להיות פה איפשהו כפתור, הנה הכפתור פה, וואו וואו וואו, תקשיבו. בוב ספוג לא מנקה אחריו, הוא לא מנקה אחריו. הכל פה בג'יפה ולכלוכים נוראים, נראה לי זה הדלת שנפתחה? אני חושב שזאת הדלת. וואו, אוקיי, זה גרי, don't wake up גרי, formula is in גרי של, זה בתוך הקונחייה של גרי. טוב, אני מנסה למצוא את הקונחייה בתוך גרי. וואו, אשכרה, נכנסנו לתוך גרי, תקשיבו, זה המשחק הזוי. לפני שנייה היינו בסרטן הפריך, אחרי זה הלכנו, אני יכול לדרוך על זה, אוקיי, אחרי זה אנחנו נכנסנו לתוך הכספת, ברחנו מבוב ספוג, עכשיו אנחנו בתוך גרי. מה הוא אוכל גרי? מה בוב ספוג מאכיל אותו? תראו מה קורה פה. אוקיי, הוא אוכל קולה וכאלה, הוא אוכל פה הרבה דברים, סנייל בייטס, חטיפים של חלזונות. אוקיי, אסור לי לגעת בפחיות האלה, זה פחיות רדיואקטיביות עם חומצה שאסור לגעת בהם, אוקיי, הם הרבה זמן בתוך גרי, אז אני לא אגע בהם, אני לא יכול לא לגעת בהם, זה קשה. למה זה כזה קשה? למה זה כזה קשה? חשבתי שזה יהיה יותר קל. אבל הצלחנו. רואים מלא, וואו, איך הוא אכל את כל הדברים האלה? בוב ספוג, אני חושב שגרי, העסקתי את הנוסחה. וואו, אוקיי, אנחנו צריכים, זה הלב שלו? זה הלב של גרי. וואו, אנחנו בתוך גרי, ככה גרי בנוי מבפנים, אשכרה הלב שלו פה בתוך מאחורי הריאות. איזה מגניב זה, איזה מקום מטורף זה. אני עדיין לא מצאתי את הנוסחה, כאילו ראיתי מקודם את הנוסחה, עכשיו אנחנו הולכים בתוך... לא, אנחנו בתוך הקאקי של גרי, לא, יצאנו מה... עכשיו אני ממש מסריח, יצאנו מתוך גרי, אוקיי, we did it, the formula is mine, הצלחנו חברים, הצלחנו לברוח, הפורמולה שלנו, וואו, אשכרה, הצלחנו, אני לא מאמין שהצלחנו לעבור את זה, מה אנחנו יכולים לעשות, try on, אוקיי, יש פה כרטיס מסך של NVIDIA. אוקיי, כרטיסי מסך. לא יודע למה יש לנו פה כרטיסי מסך, אנחנו יכולים לצבוע את עצמנו. יש פה עוד איזה משחק, Hungry, Ferb. טוב חברים, האמת שזה היה משחק מאוד מגניב. אהבתי אותו. הקטע שבוב ספוג רדף אחרינו היה מאוד מלחיץ, לא ציפיתי לזה בכלל. בכל מקרה, אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תגיבו, תעקבו אחרי הערוץ אם אתם רוצים לשחק במשחק הזה בעצמכם, משאיר לכם קישור למטה, אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.